החלון נוסע. אמיר, כדאי לך לסתום. מהר אבל. אתה לא נוסע, אם אני לא תרשה לך. אני יכולה לנצוץ לי. בסדר, אתה אומר את זה עכשיו, מולה תתקפל. סבבה. די כבר! בסדר, אני הולך להגיד לאמא שאתה מרביץ לי. מה הסרט שלך, אה? ילדך לקנה, מה הסרט שלך? אתה לא יכול לבוא. אתה בן 11. כאילו אני רוצה ללכת איתך ועם החברים המפוארים שלך. ברור שאתה רוצה, מזדיין. מה יש לך לעשות כבר? לא, אתה יודע איזה מסוכן שם? לא, ופה בטוח. טומבל. בסדר. בסדר. אתה יודע שאם אני לא רוצה שתלך, אתה לא תלך, אז למה להתמתח? בן זונה, אתה יודע? אתה בן זונה, אתה יודע את זה? איזה עולם שלכם, תהיו בשקט! תהיו בשקט! תלמיך את זה, הכי אני לא יכולה יותר! תלמיך את זה! תלמיך את זה! מה מצחיק אותך, פסיכופת? מה אתה צוחק מהפסיכופת? סתום את הפה! סתום אתה את הפה! סתום אתה את הפה! תפסיק לצעוק כל הזמן! שניכם אני מסתכלת עליכם! דיר בלק! אתה ילד חרא, אתה יודע. אתה פשוט ילד חרא. תבקש ממני יותר כלום בחיים שלך. אתה לא נוסע. אני נוסע? אתה יודע שאני נוסע. אל תשאיר אותי איתה לבד. זוז. אתה רוצה לבוא איתנו? גל, נהיה בים. אני אפילו ארשה לך לשתות בקטנה. רוצה? ואז מה? ואז נקבל מכות. וזה יעבור. נחזור? בטח שנחזור טיפש. לא, זה בסדר, סעתה. ניר. מה? תודה.